תהיתם פעם מהי ההוצאה להורג האכזרית בהיסטוריה? לא? אני אספר בכל זאת. במאה השישית לפני הספירה, ממציא אלמוני הציע לרודן סיציליה מכשיר עינויים חדש בכדי להעניש פושעים. המכשיר היה פסל חלול בצורת שור, בעל דלת אחת בצידה של הבטן. הקורבנות הוכנסו לבטן השור, ומדורה הייתה מוצתת תחת הפסל בכדי לבשלם בחיים. הממציא האכזר חשב על כל פרט במכונת העינויים שלו, ובעזרת צינורות, שסתומים ואקוסטיקה ייחודית יצר שור של ממש. דמיינו את המראה הבא. פסל של שור זוהם על כל המשתמע מכך. מפיו בוקעות זעקות הייסורים של הקורבן, ומאפו מתעמר עשן סמיך. בעת ההצגה הראשונית ביקש הרודן הדגמה של קולות השור. הממציא הנלהב נכנס לפסל בכדי להדגים. אחד מהרה גילה שהוא עומד להיות הקורבן הראשון של יצירתו. הרודן המשיך להוציא להורג את מתנגדיו בזה אחר זה בעזרת השור, עד שיום אחד, לאחר הפיכה שלטונית, מצא